השיר "היכן החייל שלי" הוא שיר הבכורה מתוך אלבום הבכורה של היוצרת והזמרת אהובה עוזרי. השיר, הנחשב לאחת הקלאסיקות הגדולות במוזיקה הישראלית, הוא שיר הקינה הים תיכוני הראשון בישראל. עוזרי כתבה והלחינה את השיר לזכרו של החלל עדי שורק, בנה של שכנתה מכרם התימנים שנפל במלחמת יום הכיפורים ב-18 באוקטובר 1973. עם צאתו נאסר השיר לשידור ברדיו בשל התנגדות משפחות החיילים הנהדרים. רק כעבור מספר שנים הוא הפך לחלק מהקנון הלאומי של שירי הזיכרון. השיר היה פורץ דרך ומהפכני בתקופתו, שכן נתן לראשונה ביטוי מחתרתי ומסלסל לארץ ישראל השנייה. בעקבות השיר קוטלגה עוזרי כזמרת דיכאון ואבל, וקיבלה פניות רבות מאמהות שכולות לכתוב שירים ליקיריהן שנפלו בקרב. בשנת 1978, לבקשת שגריר מצרים, הקליטה עוזרי את השיר בשפה הערבית, כמחווה לשלום בין המדינות.